המסע הזה שלנו, שקבוצה יחסית גדולה כזאת, הצליחה לעבור את כל השטח הכיבוש ובהצלחה די גדולה. נשארתי בחיים וכל המשפחה שלי נשארה מהשואה בשלמותה, וחידה גדולה היא. זה מחשבות שמעסיקות אותי מאוד. נולדתי במרץ, בפורים, ב-1935. במשפחתנו היו 4 ילדים. אני, מה שנקרא, הייתי המזיניק. ההורים שלי, רשה רוזין, אבא גבריאל רובין. אני נולדתי בדולהינוב כאשר דולהינוב עוד השתייכה לפולין. אבא שלי היה נוסע לכפרים, אוסף כל מיני דברים ישנים, כמו ברזל, כמו בגדים ישנים. מזה אחר כך היו מעבירים או שולחים את זה לאיזה ארגון, עבור זה הוא היה מקבל כסף. ונוסף לזה, על יד הבית היה גם אצלנו סוס כמובן, והייתה פרה, תרנגולות ודברים כאלה. זו הייתה משפחה יהודית מסורתית. אצלנו דיברו רק יידיש, ולא היה לי שום קשר ושום מגעים עם אוכלוסייה או ילדים לא יהודים. בית היה כשר לחלוטין, וכל היהודים חגגו בעיירה את החגים היהודיים. האחות הבכורה שלי בזמנו הלכה לבית ספר תרבות, ואחר כך האח הבכור שלי, אריה רובין, הוא אפילו נשלח לווילניוס לישיבה. נוער היה מעורב בפעילות, וזה היה ממש חיים תוססים יהודיים. תמיד בבית היה הנושא של ארץ ישראל, כמובן, מדובר. תמיד הרגשנו שארץ ישראל קרובה ללבנו. קטן יחסית כזה, אז אני לימדתי מה שנקרא עברי, קראו לזה, שאני אוכל לקרוא בסידור. והיה בא השוחט, שהיה אדם נהדר, והוא היה מלמד אותי לקרוא בעברית, והוא נורא היה נלהב ומאוד אהב אותי, ואני התקדמתי מאוד בקריאה הזאת. לא הבנתי כל כך את המשמעות
של הקריאה, אבל קראתי עברית בסידור באופן שוטף כבר. ביום חמישי תמיד בעיירה היה שוק, שוק שכל הסביבה הנוצרית, הגויים היו באים לשוק, וזה היה באמת אירוע גדול. אז באופן כללי היחסים היו בסדר גמור. אני לא יכול להגיד, בתור ילד אני בכלל לא ידעתי מה זה אנטישמיות, ולא ידעתי מה זה נוצרים, ולא ידעתי שום שפה אחרת. אני דיברתי רק יידיש במשפחה. לנו באופן מיוחד, אני זוכר שהיו לנו כמה משפחות נוצריות בכפרים שאבא ניהל איתם יחסים מאוד מאוד קרובים. כשהתחילה המלחמה בראשון לספטמבר 39, הגיעו אלינו אנשים שברחו מפולין. ואחר כך, ב-17 לספטמבר 1939, הרוסים עברו את הגבול, ואז פשוט הם הגיעו אלינו. דווקא אני חושב שאת השלטון הרוסי, הקהילה היהודית קיבלה ברצון. למרות שכן היו מדברים היהודים, דיבורס זה נגיקובין. זאת אומרת, בורס זה יחפים. אז קראו להם יחפים שבאו. זאת אומרת, ציינו את זה שכאילו פה השלטון לפני זה היה קפיטליסטי, ופה באו היחסית הסובייטים העניים. האבא המשיך לעבוד באותו סגנון, גם כן נתארגן איזה ארגון שעסק בדברים האלה, והוא היה ממשיך לנסוע לכפרים, לאסוף את הדברים, למסור את זה, לארטל קראו לזה, ארגון מיוחד. עבור זה הוא היה מקבל כסף, ובנוסף לזה היה לנו על יד הבית חלקת האדמה, ועדיין היה לנו סוס. ופרה וכל זה, חזק זה לא השתנה בחיים משפחתיים שלנו. אז בית הספר נהפך לבית הספר יהודי, שלימדו בשפה היידיש. זה היה במקום עברית, אז יידיש. אבל תנועות ציוניות של הנוער, זה נעלם, זה נאסר. כאשר גרמניה התנפלה על רוסיה ב-22 ליוני 1941, אז אני הייתי בן 6. הייתה הפתעה גדולה, ואנשים היו מפוחדים מאוד. מפוחדים מאוד. לאחר
22 ליוני, תוך איזה יומיים שלושה, הגרמנים כבר היו אצלנו בעיירה. דרך העיירה התחילו לעבור ממש צבא גדול מאוד, שיירות של גרמנים על, על סוסים, על האופניים, על האופנועים וכך הלאה. אז בזמן הזה הגרמנים היו נעצרים ומתגלחים וכך הלאה. אז על יד הבית שלנו קצין גרמני על הקיר שם ראי, וזה אני זוכר, והתגלח, ואחר כך בצורה דחופה כנראה הייתה להם פקודה להתחיל לזוז הלאה, אז הוא השאיר תלוי את האקדח שלו. שכח לקחת את האקדח שלו. ובבית היה, היה כזה מין פחד, כזה מין, לא, לא ידעו מה לעשות. ואני זוכר שאימא גם כן רצה ליודנרט לספר, ואז באו ולקחו את ה... את האקדח הזה, אבל זה אחד מהדברים שמציין או את הפחד של היהודים מכל מיני אירועים שהיו קשורים בגרמנים. די מהר אחרי הכיבוש הגרמני הם בצווים הכניסו את החובה של היהודים לשאת מגן דוד צהוב. זאת אומרת, כשיהודי היה הולך כל אחד יכול היה לראות מרחוק גם מלפנים וגם מאחוריו שזה הולך יהודי. החיים הקשים האלה נמשכו והיהודים המשיכו לחיות בבתיהם. התחילו כל מיני רדיפות. מה שקרה אצלנו בבית, אז בחורף 1941, החורף היה מאוד קשה, מאוד מאוד קר היה, ולא היה שום עצים, שום אמצעים לחמם את הבית. אז האח שלי היה בן 16 והשני היה בן 14, ובן דוד גם היה בן 15, והם החליטו לנסוע ליער ולהביא קצת עצים, ובדרך חזרה עם כמה עצים שהם הובילו, הם נתפסו על ידי החיילים הגרמנים. הם הכניסו, כל השלושה הכניסו לאיזשהו שרי, מחסן, והתחילו להרביץ להם בצורה איומה. וכששחררו אותם, וכל הילדים היו מלא דם, הביאו אותם הביתה, אני הייתי בבית, ילד קטן, ואני ראיתי שהאחים שלי היו לגמרי מלאי דם. אז זה דבר אחד שאני זוכר מניסיון אישי. במרץ 42 התחילה האקציה הראשונה, מה שנקרא. מהבוקר התחילו הרציחות בכל יהודי שרק נתקל בדרכם או שהם חיפשו בבתיהם. האימא שלי הייתה באמת, זיכרונה לברכה, אישה חכמה מאוד, והיא עמדה על זה ש...
בבית שלנו יוכן איזה מקום מסתור, ואכן היה לנו בן דוד שלמה, שהוא היה גבר כזה חזק, רציני, באמצעותו ואבא והאחים הוכן המסתור הזה. זה היה בור מלמטה, מתחת לאדמה, שהכניסה לבור הזה היה דרך תחתית של ארון. ארון עמד במחסן, וכשהתחילו היריות, אז אנחנו, כל המשפחה ירדה למלינה וסגרנו את התחתית הזאת. בין שהגרמנים או הליטאים או הרוצחים או המקומיים ששדדו ונכנסו לבתים ולקחו דברים וככה הלאה, אבל הם לא יכלו לנחש או שבמחסן דווקא יש איזה בור שם שמסתתרים היהודים. אז אני בתור ילד הרגשתי פחד נוראי. היה לי דוד שהבית שלו עמד ממש על יד הכניסה לעירה, וסבתא שלי שהייתה בת 70 הסתתרה מתחת למיטה, והם גילו אותה והם ירו בה ממש מתחת למיטה, הרגו אותה. באקציה הזאת גם נרצחה אשתו, אחות של אבי, וגם הבת הבכורה שלה. החיים השתנו שינוי דרסטי. האוכלוסייה היהודית שנשארה קיבלה פקודה לעבור לגטו. לכל בית היו מכניסים כמה משפחות. ואנחנו נכנסנו למשפחת של הדוד שלי, שכבר לא היה בחיים. הוא נפטר ב-1940, אבל כל המשפחה שלו, אשתו וארבע ילדיו היו בבית. אז שם אנחנו היינו יחד איתם, באותו הבית. ופה זה כבר חיים הרבה יותר קשים. למה? מכיוון שאי אפשר לצאת מהגטו, אי אפשר להיכנס לגטו. שוב הכינו מלינה, שוב עשו בור מתחת לאדמה, ועשו את זה ככה שזה יהיה לא בחדר חשוך, כי חשבו שבחדר חשוך הם יחפשו שם, אז דווקא בחדר מואר. והתחיל האקציה השנייה, ואנחנו נכנסנו לתוך הבור הזה. גם כן הגיעו קבוצות רוצחים. זה נמשך שלושה ימים שלמים. יוצאים אחרי שלושה ימים, אפשר היה בגטו לצאת, שוב להופיע באור של יום. אנחנו ממשיכים, מי שנשאר, ממשיכים לחיות. והנה, במאי, עוד פעם, אקציה שלישית. באקציה שלישית, אנחנו שוב באותו המלינה, והחליטו שזהו זה. זה הסוף, אי אפשר להישאר. ואני זוכר שבלילה פרצנו את הגדר, עברנו את הנהר,
זה אני זוכר שעבר הנהר לא היה עמוק, לא, המים לא היו עמוקים, אז ככה אפשר היה לעבור. ואנחנו ברחנו לשדות בלילה. ואז התחילו מה לעשות, לאן ללכת. הקבוצה התפלגה, ואלה אומרים נלך לפאו, ואלה אומרים נלך לשם. אבל אבא שלי הכיר את האזור טוב מאוד, כי אני אמרתי, העבודה שלו היה ללכת לכפרים ולאסוף את הדברים. אז הוא אמר, מי שרוצה, הולך אחריי. והוא מתחיל ללכת ולא מסתכל, לא לימין ולא לשמאל ולא למשפחה שלו. ואני בתור ילד מפחד ומסתכל עליהם ומסתכל על אבא ומסתכל עליהם ואבא, ובסופו של דבר מחליט לרוץ אחרי אבא. ואני רץ אחרי אבא, ואז הם ראו שאבא הולך בביטחון וכולם הצטרפו. וככה אנחנו הלכנו, והוא הביא אותנו לאיזה יער, יער צעיר כזה, וביער התווספו שם כנראה עוד כמה אנשים שכמונו שברחו מהגטו ושרדו את הגטו. זה היה מזל גדול מאוד שלנו, שמסביב לדולהינוב היו יערות. ובצורה כזאת אנחנו היינו בדרך לפרטיזנים. זו הייתה ההתחלה, שאחר כך צירפו אותנו ממש לפרטיזנים. אחרי איזה זמן מה, צורפנו ממש לפרטיזנים. הקבוצה הזאת, או האטריאד ברוסית, שנקרא מסטיטל, והוא היה קומיסר שם, טימצ'וק, ביוזמתו אורגן מחנה אזרחי, זאת אומרת, כל הניצולים, זקנים, נשים, ילדים, היינו במקום מסוים תחת הגנה של הקבוצה הפרטיזנים שהייתה לא רחוק מאיתנו. במחנה הזה האזרחי היו כ-300 איש. בלילות היו הולכים לכפרים כדי להשיג מזון. המחנה הזה של האזרחים אורגן גם קבוצה לוחמת קטנה, שהייתה מצורפת למחנה האזרחי. שם היו צעירים שלנו, כמובן, ובראש הקבוצה הזאת הוא עמד ניקולאי יעקובליץ' קיסלוב. קיסלוב היה קצין שהתנדב לצבא בתחילת המלחמה, נפל בשבי, והצליח לברוח, ובסופו של דבר הוא גם הצטרף לאטריאד הזה, לקבוצה הזאת של טימצ'וק.
בסוף אוגוסט התחיל המסע הזה שנקרא בשם מסע קישלוב. אנחנו התחלנו ללכת. אז בסופו של דבר מטוס הגיע עם חמישה צנחנים, הם היו צנחנים, והם היו אמורים להוביל אותנו בשטח כבוש. בתחילת המסע הקרובים ביותר למשפחה, זה היה אבא, אמא, האח הגדול אריה, האח השני אברהם יצחק, ואחותי רחל, אני, והאישה של הדוד מהגטו שנשארה לבד מכל המשפחה שלה. אז היא הייתה איתנו, במשפחה שלה. יום אחד אנחנו עוברים על יד נהר, וכנראה שהצנחנים או המפקד ידעו שאנחנו עוברים במקום מאוד מסוכן, ששם נמצאים גרמנים הרבה, ובאופן מיוחד מקבלים פקודה ללכת בשקט בשקט. והייתה ילדה אולי בת שנתיים וחצי, בת שלוש, והיא בכתה. והמשפחה והאבא ואמא לא יכלו להשקיט אותה. ואז כולם לוחצים על ההורים, צריך להדביא אותה, צריך להרוג אותה. היא תגלה אותנו, הגרמנים יהרגו את כולנו. ואבא אומר לאמא, אני לא יכול, את תעשי את זה. והיא אומרת, אני לא יכולה, אתה תעשה את זה. ואז בא כיסלוב, המפקד, והוא שואל מה קורה, מה זה, הוא אומר, הילדה בוכה, ואנחנו נתגלה, וכך הלאה, וצריך להיפטר ממנה. ופה זה באמת... ופה התגלה באמת האנושיות של כיסלוב. הוא לקח את הילדה על הידיים, ואיזה פלא, הוא הצליח להשקיד אותה. וככה, לפי הסיפור אחר כך שסיפרו, שהוא נסע אותה זמן מה על הידיים, ובצורה כזאת נמנע תביעה שלה, והיא נשארה בחיים עם ההורים שלה, נשארה בחיים, ועכשיו היא גרה בניו יורק. הלכנו, ואחרי איזשהו פרק זמן מסוים, היינו עייפים, קיבלנו פקודה לשבת ולנוח, וזה היה שקט, כולם ישבו, באמת נחו, אבל אחר כך שקיבלו פקודה לקום ולהתחיל להמשיך, אז ביער נוצר רעש. ופתאום נפתחה עלינו אש. כ-50 מטר, אולי 100 מטר, מאיתנו, איפה שאנחנו ישבנו, הייתה דרך ביער, ושם עמדו גרמנים, והם פתחו באש. אני לא ראיתי, לא את אחותי ולא את האחים ולא את אמא, אבל אבא בורח, רץ, ואומר לי, היה לו כזה מעיל כזה, ופה יש כזה מין דבר, ככה. הוא אומר, תחזיק לי עבור הדבר הזה, אני מחזיק לו, והוא בורח, והוא רץ מהר, ואני נופל. אני נופל, והוא לא רץ, הוא רץ, ואני נשארתי לבד ביער. נשארתי לבד על האדמה, קמתי כמובן, ואני לא יודע לאן לברוח. המזל שלי היה שאיכשהו, לא יודע מאיפה, הופיע
אחותי, היא תפסה אותי ביד, על הגב שלה היה סג גדול מאוד, היא זרקה את הכל, תפסה אותי ביד, ואנחנו ברחנו. ואנחנו, אחרי זמן מה, התאספנו, מי שהצליח לברוח, התאספנו. עדיין נמשכה ההרגשה הזאת של דאגה, לחץ כזה. ידעת שאתה נרדף בתור ילד. זה לא שהיית ילד ושיחקת. הרגשת שאתה נרדף וסכנת חיים עומדת מעל ראשך. ואחת כמה וכמה כשהיינו הולכים בלילות. אז היינו הולכים בלילות, כל הקבוצה הזאת. ואני, בתור ילד, אני זוכר שהיו ילדים אחרים שבכל אופן היו ככה מתחננים, לא יכול, ואני חיה חלש וכל זה, והקרובים היו צריכים לסחוב אותם. אני הייתי מודע לזה, ו... אף פעם, אף אחד לא לקח אותי על הגב או משהו כזה. תמיד הלכתי ברגל לבד. אבל היו מזכירים לי בלילה שהיו מחזיקים אותי ביד ואני הייתי הולך בעיניים עצומות, זאת אומרת, בשינה בעצם, בשינה בעצם. האח השני סיפר לי אחר כך שמפעם לפעם היו שואלים אותי, מה אני רוצה? והתשובה שתמיד הייתי עונה, אני רוצה לחיות. ההליכה שלנו נמשכה כחודשיים וחצי, וכיסינו 1,500 קילומטר ברגל. אנחנו כבר בסופו של דבר עברנו את החזית, עברנו גם את המקום הזה איפה שהתקיף אותנו, והיינו כבר בצד השני של החזית אצל הרוסים, והכניסו אותנו לקרונות של בהמות, והתחלנו את המסע ברכבת. לעומק רוסיה. זה היה דבר גדול, זה כאילו לצאת מגיהנום למשהו חופשי. בתור ילד, מבוגרים בוודאי הרגישו את זה יותר טוב, אבל אני בתור ילד חשתי את זה. ב-18 לינואר, קיסלוב כתב דוח למפלגה הקומוניסטית שהצלחתי להוציא לחופש מ-270 אנשים. שהתחלנו במסע, הצלחנו, 218 נשארו בחיים, והצלחתי להוביל לבלשוי זמלו, זאת אומרת, לאדמה הגדולה, זאת אומרת, לרוסיה הגדולה. לקחת על עצמו תפקיד כזה, להוביל קבוצה של נשים, זקנים וילדים בשטח האויב, אני כבר לא מדבר על סכנה שהוא יכול היה להיהרג גם כן, אבל עצם העובדה שהוא לא חיפש רק להינצל בעצמו, אבל לקח על עצמו תפקיד כזה, יש אנשים יחידים כאלה. Thank you.
לדור הצעיר אני יכול רק להגיד שהם ילמדו ויכירו את הגורל של המציאות של היהודים בגולה ובמיוחד המציאות של השואה. ואני נפגש הרבה מאוד עם צעירים בארץ שלא יודעים איזה פלא פלאים זה קרה לעם היהודי ביצירת ישראל כמדינת היהודים עצמאית.